שם חוץ מהזה בן אדם שנחץ. תגיד מתי, תומר. טוב. עוד אחד עליך, אבי? כן. אני בדרך. האמת שעכשיו אני בכלל לא דרתם כי אני לבל 4 כבר. לא יודע למה אני מסתכל. פה. בבניין הזה. איך? יש עוד בדי ארמור שם. אתה אדום? זה בהחלט נראה ככה. כן, אני חושב שם קדומים מנהם. תחנה דלק. אחד מדבר בניין האדום. אחד מולי פה. פגעתי בו קצת. פאק, אני לא חייב גם מנסק את זה. אני לא יודע איך אני מגיע לך שם. שנייה, אני אעשה... קימה, אתה רקתי אותו, תמשיך להתקדם. רקתי אותו, עוד אחד יצא. גוד ג'וב, אורן. זה עוד לא יודע אותו, זה מה שהיה קודם. אני לא לקחתי. אין נשקים. גם מגיע רכב. מהר מדי. נו, לא זו, אבל אני רוצה... אין לו אמור. אכלת אותו? אין לו אמור. לא, לא, פה. אני אכל לקנות סלפרווי וכאלו. לא אמור. במקום להרוג את הבן אדם של ידך? או, של ידי. כן, יש עדיין מישהו במחסן הזה. עדיין מישהו עושה את הקונטרקט של המחסן. שכח מהקונטרקט. זה אומר שיש קבוצה כאן. כן, יש קבוצות עלינו. פה, על החנות, על החנות. פגעתי את הסטן. אני לא יודע איפה הוא. לידי. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. לא יודע למה אתה עדיין מתעסק באנשים רחוקים ולא באלה שעליך. הייתי פה והייתי בחנות. אחרי זה צעקת עוד אחד שהייתי בחנות. כן, תחפש עוד אנשים. לא רוצה כלום. הם מגיעים מאחורינו, הוא נוחת. מת. וואלה. יש עוד שלושה שלא בדיוק מגיעים אלינו. אני צריך כדורים. יש מלא גופות? פרקתי סטריף.
אני עם קריג ובולפוט. למרות שזה נראה כמו משחק לזה. נראה ככה. בתוך ה... מאחורי. פאק. אני סטנד. שם ארמור. היי, עוד סטן? יש כאן עוד קבוצה בקיצור. אני לא רואה אותה. הבסיסים ברדים. מעלינו אחד היה. הרגתי אותו. הוא הרים את עצמו על הגג. מת. אני לא מחפש בלודת. אני יכול לבוא לעזור לך. מישהו צריך כסף? כן, לא יודע איך קוראים לספר בית. זה רק טיפוס. יש פה עוד סאצ'לים שצריך. מאיפה זה? לא רואה את זה. אבל הוא לא זז. אוקיי, הוא כן זז. הם שניים עכשיו. עוד אחד. עד אחד שם. לא, נפלתי. אחד בתחנה הדלת. אני לא אמור. גם אני יותר. יש עוד אחד. לא אני הרגתי את זה שהיה פה. אני אוהב. לא רואה אותו אבל. הנה הוא. אחד מימיני. פה מסכה אם אתם צריכים. יופי, עכשיו יש לי שלוש ביורס. עוד יו אי בי? לך על זה. איך? לא שמעתי. לך על זה!
למה שלא תעשה יויבים תכה? חזרו? אחד פה? על החנות? רגע נקנה עוד יויבה. הוא נעלם. רחוק. הוא הגיע לשם. יש שם אופנוג. הוא נעלם לגמרי. הוא עבר אופנוע. מה עובר? זה אופנוע אחר. אתה רואה אותו עדיין? אני רואה אותו. אני לא רואה אותו. הוא לטאר עכשיו. לא, לא הביא עד עכשיו. הוא עלי. יש עוד מישהו פה בתוך הבית. מה גם רכב? יש בתוך הבית שבר דלת, אז שמעתי אותו. אם היה לי דד סיילנט הייתי נכנס. תגיד, אתם רואים או שומעים משהו? צריך להתקדם. אני עולה על ההר לפני שזה מאוחר מדי. סבבה. כל עוד יש זמן, עדיף. הורדתי אחד. יש עוד אחד. לי יש עוד אחד, תרים את עצמך, אני לא יכול להגיד. אחד למעלה יותר.
אני מתרפא. כן, שני צלפים שם. נראה לי שמעתי עוד אחד נצאת שמאל גם. לא יודע, אני הולך קצת שמאלה אבל אני לא רוצה שהם יתקעו אותי מחוץ לעיגון. לא, אני תקע. קוראתי אחד? אני רץ. יש פה ארמור? כאן לא. פה היה. כמה לא יש. לא מגיעים אליהם בזמן. יש בבית פה ויורים מולנו על הבית הזה. ראיתי. כאן. הוא מת. יש שם עוד אחד למטה. נראה לי, אולי לא. לא יודע, אבל נלחם עם מישהו באזור הזה. משני הצדדים, כן, גם מהבית וגם באזור הזה. הנה, רק קיבלתי את הקיל הזה שני. לא רואה את הלב בבית כרגע. אבל אלה מימין יורים. עליי עכשיו. לא, הם בתוך הבית עוד אין קומה שנייה. שני פצוע מאוד. אחד מחוץ לעיגול נפל, השני במשאית. שיהיה עוד 60 כדורים, לא רואה מישהו מלמעלה. היה מישהו פה. יש לך כדורים ל-AR? לא הרבה. 160. אוקיי. קח קצת. 160. תומר, יש עוד חנות? לא. לא. האמת שפה יש גופות. פה 40 מטר, 40 מטר, הנה הוא. הפלתי אותו. הפלתי את חבר, את מישהו אחר אולי. יש עוד אחד פה, 20 מטר ממני. אחד למטה. Nice. יש שם עוד אחד. הורדתי אותו. סורי. יש לידי מישהו. נראה לי. יכול שזה הייתה אתה. יש לי תחמושה. אני יורד קצת. פי שלוש.
אני צריך לשים ואני זורק כאן ארמור בוקס. יש לי 8 ויורס, אני מניח שאני הולך לקבל בן עוד פעם. כן, מתחתנו. קח עוד ארמור, יש שזה מוכר. לא, לא מוכר. גם שמה. הוא עדיין בחומה פה. היה פה שתי קבוצות שנוכל. הוא צריך לצאת עכשיו. מלמעלה. לא, לא מעלינו. יש עדיין בחומה והוא צריך לצאת. בוא נהרוג אותו. כאילו אין להם, כן הם הרגו אותו. לא יכול להיות שהוא בגז כל כך לזה. יש לו דורבן. גם, כאילו. יש אחד באזור הזה. לא יודע. כן, הם צריכים כולם לבוא אלינו. הם יכולים לבוא אלינו? כן, נראה לי. יש עוד קבוצה מתחתיי, מתחתיי. אחד מת, יש עוד אחד. נייס, צ'יטר.